שלום, ביחידת לימוד זו נלמד על הדלקת נרות חנוכה. בתלמוד הבבלי במסכת שבת בדף כ"א עמוד ב' מופיע מקור מתקופת התנאים, תקופת המשנה, המגדיר 3 אפשרויות להדליק נר חנוכה. תנו רבנן, כלומר שנו למדו רבותינו. מצוות נר חנוכה, נר איש וביתו. והמהדרין, נר לכל אחד ואחד. והמהדרין מן המהדרין, בית שמאי אומרים, יום ראשון מדליק 8, מכאן ואילך פוחת והולך, ובית הלל אומרים, יום ראשון מדליק 1, מכאן ואילך מוסיף והולך. במחלוקת זו נפסקה ההלכה כמו בית הלל. לפי מקור זה ישנן 3 אפשרויות לקיים את מצוות הדלקת נר חנוכה ולצאת ידי חובת המצווה. האפשרויות מוצגות בסדר עולה, כלומר, מהאפשרות הפחות מועדפת עד לאפשרות המועדפת והמומלצת ביותר. האפשרות הראשונה, מצוות נר איש וביתו. הכוונה שכל משפחה תדליק בכל יום מימי החנוכה נר אחד בלבד. למשל, משפחה של 10 נפשות תדליק בכל יום מימי החנוכה רק נר אחד בלבד לכל המשפחה. האפשרות השנייה, המהדרין, שכל אחד מבני המשפחה ידליק בכל יום מימי החנוכה נר אחד בלבד. על פי אפשרות זו, למשל, משפחה בת 10 נפשות תדליק בכל יום מימי החנוכה 10 נרות. לפי 2 אפשרויות אלו, מספר הנרות שמדליקים בכל לילה הוא קבוע. האפשרות השלישית, מהדרין מן המהדרין, להדליק חנוכיה, כמו שאנו נוהגים כיום. לפי אפשרות זו, בכל לילה מדליקים מספר שונה של נרות. אך לגבי אפשרות זו, קיימת מחלוקת בין בית שמאי ובית הלל. לפי בית שמאי, ביום הראשון מדליקים 8 נרות. ביום השני מדליקים 7 נרות, וכך הלאה. שיטה זו נקראת פוחת והולך. לעומת זאת, לפי בית הלל, ביום הראשון מדליקים נר אחד, ביום השני מדליקים 2 נרות, וכן הלאה. השיטה הזו נקראת מוסיף והולך. כמובן, רוב האנשים נוהגים להדר ולהדליק כמו שיטה זו של בית הלל. ראוי לציין כי באפשרות זו קיימת מחלוקת בין האשכנזים, שנוהגים שכל אחד מבני הבית ידליק חנוכיה, ובין בני עדות המזרח שנוהגים להדליק חנוכיה אחת לכל בני הבית. בשלב זה נחזור ונדגיש כי גם כיום ניתן להדליק בכל אחת מן האפשרויות הנ"ל ולצאת מבחינה הלכתית ידי חובת הדלקת נר חנוכה. לגבי הסבר מחלוקתם של בית שמאי ובית הלל מובא בתלמוד הבבלי בשם חכם תלמודי אמורא, ששמו אולה, מחלוקת בין 2 חכמים ארץ ישראלים. אמר אולה, פליגי בה תרי אמוראי במערבה. תרגום, חלקו בדבר 2 אמוראים בארץ ישראל, רבי יוסי בר אבין ורבי יוסי בר זבידה. חד אמר תמה דבית שמאי כנגד ימים הנכנסים, ותמה דבית הלל כנגד ימים היוצאים. אני אסביר. לפי דברי רבי יוסי בר אבין, בית שמאי מחשבים את מספר הנרות שיש להדליק בכל יום לפי כמות הימים שעוד נותרו עד לסוף החג, ימים הנכנסים. ולכן ביום הראשון ידליקו 8 נרות, וביום השני ידליקו 7 נרות, וכן הלאה בסדר יורד. בית הלל לעומתם מחשבים את מספר הנרות שיש להדליק בכל יום לפי כמות הימים שכבר עברו מתחילת החג, ימים היוצאים. ולכן ביום הראשון מדליקים נר אחד, וביום השני מדליקים 2 נרות, וכן הלאה בסדר עולה. החכם השני אומר, רבי יוסי בר זביד נותן טעם אחר למחלוקת. טעם דבית שמאי כנגד פרי החג, הכוונה חג הסוכות. וטעם דבית הלל דמעלין בקודש ואין מורידין. וגם את הדברים הללו נסביר. לפי דברי רבי יוסי בר זבידה, סיבת המחלוקת היא שונה לגמרי. בית שמאי למדו את העיקרון של פוחת והולך מעיקרון ההקרבה של קורבנות המוסף בחג הסוכות. בחג הסוכות היו מקריבים בבית המקדש בנוסף לקורבנות היום-יום עוד 70 פרים בצורה הבאה. ביום הראשון היו מקריבים 13 פרים. ביום השני היו מקריבים 12 פרים. וכך היו הולכים ופוחתים במספר הפרים בכל יום, עד שביום השביעי והאחרון של חג הסוכות היו מקריבים 7 פרים בלבד. בסך הכל, בכל 7 ימי החג, היו מקריבים 70 פרים. יש אומרים שמספר הפרים הכולל מייצג מבחינה סמלית את מספרם של 70 אומות העולם, שכוחם ילך ויפחת והם לא ישעבדו יותר את עם ישראל. בהמשך נביא את דברי המהר"ל מפראג, הנותן טעם נוסף לעניין זה.
עיקרון זה של פוחת והולך משמש לפי בית שמאי גם את צורת ההדלקה בחג החנוכה. לעומת זאת, לפי בית הלל העיקרון של מוסיף והולך שבהדלקת נרות חנוכה נלמד מן הכלל שמעלין בקודש ואין מורידין. כלומר, שלעולם בדבר חיובי יש להוסיף ואין לגרוע ממנו. ומדרגה טובה שהגעת אליה לא חוזרים ממנה לאחור. כלומר, אין לרדת ממנה אלא רק לעלות. המהר"ל מפראג, רבי יהודה לויאי, בר רבי בצלאל שחי במאה ה-16, בספרו נר מצווה, מחבר את דברי רבי יוסי בר אבין ורבי יוסי בר זבידה. המהר"ל מסביר כי לפי בית שמאי מחשיבים ביותר את היום הראשון, שמכוחו באים שאר הימים, ואילו לפי בית הלל שיא החג הוא דווקא ביום האחרון. נראה כי שורש מחלוקת בית שמאי ובית הלל נעוץ בשאלה מה חשוב יותר בתגובת האדם לסובב אותו, התהליך החווייתי או התהליך השכלי. לדעת בית שמאי, התהליך החווייתי הוא הגורם הדומיננטי יותר בקיום המצווה, ולכן ביום הראשון, שבו אנו נפגשים לראשונה בכל שנה בחג ובהדלקת הנרות, בנקודת זמן זו החוויה היא החזקה ביותר, ולאחר מכן בימים שיבואו היא תלך ותתפוגג בגלל כוחו של ההרגל. ולכן עדיף להדליק ביום הראשון את כל הנרות, כדי לסמן את תחילתם של ימי החג העתיד לבוא עלינו. תפיסת החג בשיאו היא דווקא אז ברגעים הראשונים, ולכן ידליק כנגד ימים הנכנסים. כך, גם לדעת המהר"ל, הפרים המוקרבים בימי חג הסוכות מביעים את אותו הרעיון של ההתלהבות הראשונית המיוחדת של הרגע הראשון, הפרים הולכים ומתמעטים ככל שעובר הזמן. לסיכום ניתן לומר שבית שמאי מדגישים יותר בצורת ההדלקה את התהליך החווייתי והרגשי של המפגש עם חג החנוכה. לעומתם סוברים בית הלל שהדלקת נרות חנוכה מייצגת את התהליך השכלי וההכרתי שעובר על האדם בבואו להדליק נרות ולהיזכר בנס חנוכה. בתחילה אין תהליך הבירור עדיין עמוק ושלם, אך ככל שעובר הזמן האדם לומד יותר ויותר וכך מפנים את משמעות החג. לכן מדליקים כנגד הימים היוצאים, כלומר הימים שכבר עברו מתחילת החג, כדי להראות שביום הראשון האדם נמצא ברמת הבנה מסוימת שתלך ותעלה עם כל יום נוסף שיעבור, מעלין בקודש ואין מורידים. אמנם התהליך הוא יותר ארוך, אך גם יציב יותר. נראה שניתן להוסיף עוד טעם לסיבת המחלוקת שבין בית שמאי ובית הלל. תקופת בית שמאי ובית הלל החלה כ100 שנה לאחר ניצחון החשמונאים, ונמשכה כ100 שנה עד לחורבן הבית השני בשנת 70 לספירה. חכמי תקופה זו היו עדים להסתאבות של שלטון החשמונאים ולסופם של בית חשמונאי. ייתכן שבית שמאי ובית הלל רצו להעביר מסר לדורם ולדורות הבאים בצורת הדלקת הנרות. לשיטת בית שמאי, צורת הדלקת הנרות של פוחת והולך היא סוג של ביקורת המסמלת את שלטונם של החשמונאים, שהתחילו באור גדול וזכו לניצחונות מזהירים ואף לחידוש עבודת הכהנים בבית המקדש ולהקמת מדינה צבאית בארץ ישראל, אך במשך הזמן כוחם הלך ופחת. דבר זה קרה בעקבות מלחמות אחים והכנסת הרומאים לארץ ישראל ושנאת חינם, וזה המסר בהדלקת הנרות ההולכת ופוחתת. בית הלל לעומת זאת פחות מדגישים את העבר ויותר מתבוננים אל עבר העתיד. ובעצם הם אומרים לנו, אמנם מתברר בטווח הרחוק כי ניצחון החשמונאים לא הביא את התוצאה המקווה לאורך שנים. אולם, אם כבר הצלחנו להגיע לדרגת המכבים, עלינו להמשיך בתהליך ההדרגתי ולמרות המשברים לנסות לשוב, להעפיל ולקוות לימים טובים יותר, בהם נהיה שוב עם חופשי בארצנו כפי שאכן זכינו